בפנים שביקשת לשם, לא יודע. אבא, אני יודעת. די, בבקשה. לא די. הייתי בלי משקפיים, די. לא, די. די. בלנס מכל העולם, די. זה ריצ'ואל קבוע, זה מאוד לא נעים לי. ולא מגיע לי, ואני לא... אני לא סופקת את זה יותר, כאילו די. יש איזה שם גבולות. מול הנתינה שלי, על טעות אחת, כן, בלי משקפי ראייה. סיסקה, אני רוצה לדבר איתך רגע. עוד שנייה, אני עוד לא סיימתי בלנס. בלנס שלי, בערב שלי, ואני צריכה לזכור את זה. ולא להרגיש שאני תמיד באיזה צל וחסות. צריכה להקפיד לא לעשות טעויות, כי אבא פה, לשיר את השיר ההוא נכון, לקרוא לו לספר על השיר ההוא, לקרוא לו לספר לה, להזכיר את הדיסקים ועוד מיליון דברים, אלא באתי לשיר.